ያስተለኝ ተመልካቾቻችን እንዴት ናችሁ? ዛሬም የምንነጋገርበት ጉዳይ አለን። በዚህ ፕሮግራም ለዛሬ የተመረጠው ርዕስ ባህል በተመለከተ ነው። ባህል ማለት እናንተም እንደምታውቁት ሰፊ ትርጉም ያለው ነው። እንግዲህ እነዚህ ወጣቶች ስለ ባህል ያለው ትርጉምና ያላቸው እውቀትና ያላቸው ሁኔታ የመረዳት ችሎታ ምን ያህል እንደሆነ ከነሱ አንደበት ለግማሽ ሰዓት ያህል እንሰማለን። እንግዲህ እንግዶች ያላስተዋውቃችሁ። ሸምሸም ليو بن 13 من بتيام دانيال بتشتمسري اشكرون نو بتشايسري جامي بتيام انجري انذي ناتشو يزاري انجدوچي اندتبالو باهل بميملكت باهل من اندهونه كنذي 3 وطاتوچ قويتا اينورال انانته مابراچون قويو ما هي تربوت مش بالخيم ما همر كبيم شل تربوت كل احد يقول لاجيد اخ شيء مقدير ات التربوت ليور تا لفناي تربوت بشويلي زي ما هي تربوت لو مش ما هي تربوت كل بو نقدير ما هي تربوت خرك خنخنو نجابات منو تربوت زي سوق شل אני לא יודע. דניאל, נחזור עליך. ההגדרה של תרבות היא מנהגים, מאכלים, לבוש. זה ההגדרה של תרבות. כל המאכלים, הלבוש, השתייה, כל הדברים האלה. אוקיי, נועה, תרחיבי. תרבות זה משהו שבעצם משייך קבוצה. זה למשל לכל קבוצה בחברה יש את המנהגים שלה, למשל לפי עדות יש את הלבוש שלה, לבוש שהוא הדתי, באמת המאכלים כמו שדניאל אמרה. זה פשוט משהו שמייצג את הקבוצה המסוימת הזאתי, וזה באמת הרגל או מסורת שעושים אותה במשך שנים, ופשוט הרגלים שאנחנו חווים. אוקיי, בוא נרחיב, נתקדם הלאה. מה שלא נגעתם, שפה, זה תרבות? כן. משלים, ביטויים, כן. זה תרבות, נכון? כן. לכל תרבות יש לה את השפה משלה, את המשלים משלה, את הסמלים משלה. אז על סמך זה בואו תרחיבו. מה זה סמלים? תנו דוגמה. מה זה שפה? תנו דוגמה. זה כזה, כאילו עכשיו אני יודע, כאילו תרבות זה סוג של אוכלוסייה כזאת שיש לה משהו במשותף, כאילו כולם יודעים איך להתנהג אחד מול השני במקום מסוים, נגיד. סגנון דיבור. כן. זה נגיד, סוג של תרבות אתה אומר. כן, נגיד פה אצלנו בבת ים, כאילו זה, אנחנו משחקים משחקים נגיד, ויש לזה שם כאילו, וזה נורמלי. ככה זה אצלנו. ואז אני הולך נגיד לבני דודים שלי, לערים אחרות, ואז אני רוצה לשחק את אותו משחק. ואז פתאום אומרים לי, מה זה המשחק הזה? ואז כאילו אני מבין שיש לזה שם אחר בכלל. אוקיי, אז תרבות, אמרתם גם מנהגים. כן, כי זה סוג של משחקים. זה למקום מסוים. זה תרבות, זה זה כאילו, אם אתה באזור אחד, אז כאילו כולם יודעים מה יש שם. ואם נגיד אתה בא למקום זר, אז אתה לא יודע מה תרבות שם. אוקיי, אז איך אתה תדע באזור הזה יש תרבות ככה וככה, באזור שם יש תרבות ככה וככה? איך מזהים? נגיד, תשתמש בסמלים. אם זה קבוצת גיל, אם זה ליבוש, כמו שאמרתם, אם זה דגל, נגיד, בוא נעלה, מעלה לחברה, למדינה. מהקבוצה, מהשכונה, נכון? מהקהילתיות, נעלה לחברה ולמדינה, לעם כולו. עכשיו, לכל אחד יש לו את הסמלים שמבדיל אותו בין קבוצה הזאת לקבוצה אחרת. אז ככה אתם יכולים להרחיב עכשיו? סמלים, מה זה סמלים? מגד דוד?
זה סמל, נכון? יש עוד סמלים לעמים האחרים, נכון? יש להם את הסמלים שלהם. אז ככה בואו תרחיבו. נגיד למשל בישראל יש מלא עדות שונות, כאילו למעשה יש מלא אנשים שכל אחד בא ממדינה אחרת. אז לכל אחד יש את הסמלים שלו והמאכלים שלו. יש את התרבות שלו, אמרתם, אוקיי. ונגיד אנחנו, כאילו נגיד אני אתיופית, אבל אני יכולה לשבת כאילו עם מישהו לידי שהוא יהיה מרוקאי ובכלל אוכל מאכלים אחרים, ומישהו לידי יהיה רוסי והוא גם אוכל מאכלים אחרים, ולכל אחד יש משהו מהמקום שלמעשה ההורים שלו באו או שהוא בא ממנו. כל אחד יש לו את צורת החיים שלו, את האורך חיים שלו. גם זה שונה תרבות אחד מהתרבות השנייה. איך שהוא, איפה הוא ישן, איפה הוא חי, שיטת החקלאות שלו, המאכלים שאמרתם, הכלים בעצמם. כל דבר מייצג את האני שלו, את התרבות שלו. זאת אומרת, הערכים, בוא נתחיל, הערכים, מה אסור ומה מותר, נכון? לכל חברה, לכל משפחה, יש לה את הערכים שלה. איך שהיא מתנהלת עם עצמה, עם הסביבה שלה, עם השכנים שלה, נכון? עם העדות האחרות, את הערכים, את הנורמות, כל זה תרבות. את השפה שמייחד אותה, זה תרבות. את המאכלים שסיפרתם, זה תרבות. את הסגנון של לימוש, תרבות. את הסמלים שלה. זאת אומרת, תרבות זה ענק. ענק ורחב ביותר. לכן, ברגע שמגדירים תרבות, אם אנחנו אפילו מנסים להרחיב אותו הרבה יותר, כמו שהתחלת מקודם, אפשר להבין הרבה יותר מזה. בבית שלכם יש לכם תרבות מסוימת, בבית אחר, בבית שלי, סדר. גם זה חלק מהתרבות. מסכימים? ולדיו צ'נגידית המלכתו, בהל מנדנו, ביה נברית היקועצ'ו, בהל אינדית תגלצו תעלצ'ו, בהל אינגידי, ווג, סרעת, למד, קוואנקווה, ביתסב, יהיה הולו בהל לו. יהיה מגגב סרעת, יהיה הלבב סרעת, יהיה בטטר סרעת, የቁንጅና ስርዓት የትዳር ሁኔታ ይሄ ሁሉ ባህል ነው የኑሮ ዘዴ ሁኔታ ይሄ ሁሉ ባህል ነው በማረስ በቴክኖሎጂ የመጠቀም ያለመጠቀም ይሄ ሁሉ ባህል ነው የመገልገል ያቃዎች በሙሉ ይሄ ከባህል አንዱ ክፍል ነው እና ባህል አባባል ተክሶች ተረትና ምሳሌዎች ይሄ ሁሉ ባህል ነው እና እነሱም አልፎ አልፎ በዛ ማነሰም ለመጠቃቀስና ለመናገር የፈልጉት አሁን ያልኩት መሰለኝ እና ባህል በርግጥ ያንድ ህዝብ መለያ መለያው መሰረት የህይወቱ የህልውናው መሰረት ነው ማለት ነው አናኹኑ نمشيخ بنتقدم ናፎር ለሸላባ ማ ሃይብደል בין התרבות של הילדים תרבות ישראלית, בוא נגיד, ולתרבות של המבוגרים, של ההורים. יש הבדל? מה אתם מבינים כאשר אנחנו אומרים תרבות ישראלית ותרבות אתיופית? מקודם נועה, ניסית להזכיר לנו, דוגמה, אני אתיופית. יש לי תרבות, אמרת, תמשיכי הלאה. למשל, אצלנו בבית, התרבות האתיופית מורגשת יותר אצל ההורים שלי. כי למשל, אני חוזרת עכשיו מהבסיס לדוגמה, או אחים שלי שחוזרים מבית ספר, מהעבודה. אנחנו רצים קודם כל לאכול, בדרך כלל אנחנו אוכלים פסטה, יותר שניצלים, דברים ישראלים, כלומר, כאילו דברים שיש בכל בית. ואבא שלי לעומת זאת, הוא יגיע והוא ישר יצא לאכול אינג'רה. עכשיו, אם זה, לא משנה מה אינג'רה תהיה, אבל כאילו הוא משמר את התרבות שהייתה לו באתיופיה. תרבות אכילה, את מדברת. כן. אוקיי. זה חלק קטן מתרבות הגדולה שכוללת המון המון דברים שניסינו להגיד. וגם למשל בשפה. אני מדברת עברית, אולי טיפה אנגלית, ואני לא מדברת אמרית. אבל ההורים שלי למשל מדברים כאילו... כי? אני מתקיל אותך. כי למה? את לא מדברת אמרית? כי לא לימדו אותי כל כך, וגם... האמת שהייתי קטנה לא כל כך חשבתי שזה יעזור לי בחיים. יותר הסתכלתי על ללמוד עברית, יותר, כמה שיותר תקינה,
וללמוד אנגלית, כי באמת ראיתי כאילו אנגלית בכל כך הרבה מקומות, בכל הסרטים, הסדרות. רציתי לדעת את זה. ו... גם הורים ניסו להשחיל מילה פה, מילה שם, מבחינת השפה? באמרית? פחות, לדעתי. אוקיי. עכשיו את מעלה העניין של שפה ושל מאכל. אוקיי, עכשיו בוא נעבור לחלק של, של הילדים שלכם, של הצעירים, שנולדו פה, שנוטים לתרבות הישראלית, תרבות של החברה. אני נגיד אוהב לשמוע מוזיקה, נגיד בנסיעות, באוטובוס, בכל מקום באמת אני שומע מוזיקה. כמה מבוגרים שלנו, ההורים שלנו גם אוהבים? כן, אבל... איפה ההבדל? אני שומע מוזיקה יותר בעברית, באנגלית, בשפות כאלה. בצרפתית, בגרמנית? לא. אוקיי, לפעמים יפנית, אבל... כן? כן. אבל כעיקרון רק אנגלית ועברית. לעומת זאת, אבא שלי, ההורים, שומעים כאילו מוזיקה באמרית. אני שומע מוזיקה שכזה קצבית וקל ללמוד את המילים וזה, והם שומעים כזה שירים ארוכים. ולא ניסיתם אולי משהו מגשר ביניכם, אתה, אבא שעושה ככה, ואתה גם קצת כאילו מין שילוב כזה? כן, לפעמים כן. לפעמים נגיד באירוע או משהו של דודים וזה, יש מוזיקה באמרית פתאום, ואני יודע לרקוד דווקא. כן? כן. וגם מקבל כסף. על המצח? כן. כמה קיבלת פעם? פעם אחת קיבלתי 100. אז כדאי לך ללמוד את השפה ולרקוד. אוקיי, מהמאכל עברנו לריקודים, נכון? לשירים, למוזיקה. ויש עוד מה, טלוויזיה, סרטים, וגם מוזיקה, זה כל מיני מוזיקה. ראינו שני סוגים של מוזיקה. יש את נכון, היפ-הופ, ראפ, כמו העצמות שלך. אז בואי נעבור עלייך, דניאל. אני אקח את זה לתרבות הלבוש. נגיד סבתא שלי בחגים, אז היא נגיד תמיד לובשת לבוש לבן. מסורתי. מסורתי כזה לחגים. ובשבתות גם, עם לובשת בגדים לבנים, יפים כאלה, לכבודנו, לכבוד עצמה. גם אנחנו לפעמים שמים בגדים שהם בשבת, שמלות וחצאיות, כאלה. יפה. שמתם לב הליבוש של המבוגרים, של ההורים בקיץ ובחורף, שמתם לב משהו, הליבוש שתואם, או שלא שמתם לב? לא כולם, כן. זה, דורים שלי זה, הם מתנבשים מאוד נורמלי, זה לא, לפי הלבוש, לא רואים בכלל. מה זה נורמלי, ליאור? לא, אני... כי כולם לא מתנבשים. נורמלי זה, כן, זה לא... שונה, אנחנו מדברים, כי כולם נורמלי. זה לא הביטוי, נכון. זה, הם מתלבשים, וזה לא לבוש. כאילו, אתה רוצה להגיד, אולי מודרני. כן, זה לא לבוש שמקרין. מודרני, מסורתי, כמו דניאל שהסבירה. ההורים, בשבת, בחגים, כן, לבוש מסורתי. זה לא לבוש ישר אומר, אני אתיופי. נגיד, אם אתה תראה מישהו אחר לובש את זה, אתה לא תגיד, זה לבוש של אתיופי. זה לבוש שאתה תראה כל אחד אחר לובש את זה גם. יש מצב שיכול לשלב גם לראות מודרני, של עכשיו, של המאה ה-21, וגם... גם התרבות המקורית שלנו, של ההורים שלנו, של הסבים, סבתות, בעצם יש איזה מין גשר, אתם חושבים כי... אני לא חושב. אני חושבת שכן. כן? יש אפשרות, יש אפשר למצוא את הגשר מאחד, את אומרת. למשל, אני זוכרת שבצילומים לבר מצווה של ליאור, אז אנחנו הלכנו והזכרנו סמלות שהן נראות סמלות מאוד מאוד מודרניות, אבל היה עליהן כן איתורים של, שהן כמו איתורים באתיופיה, והסמלות היו ממש יפות, כאילו. אני לא ראיתי לפני זה סמלות כאלה, ממש אהבתי אותן. שמעת? שמעת? מה היה בה? אני לא חושבת דווקא שזה היה כל כך מודרני. טוב, נגידי את המלכתו. יעולה ג'וצ'אצ'ו, בהל, כאותעתות בהל, כזמנאוי בהל, כישראלאוי בהל, לינת הלווי,
አንድነት አለ ወይ የሚል ጥያቄ ነበር ግን ጥሩ አርገው የገለጹት መሰለኝ ባመጋገብ ባለባበስ እንዲሁም ደግሞ በተለይ የሙዚቃ የጭፈራ ያለው አንድነትና ልዩነት ለመጥቀስ መክሯል ንትቀደም ሻብ አማርቴም ሽቲ ኦኸል ቦናጊት ሽቲያ אני לא מדבר שתייה של, אולי אחר כך נגיע אם יהיה לנו זמן. יש טקס בונה, קפה, משהו מיוחד לעדה, לאתיופים בכלל, לנו גם כאתיופים, כבני העדה, אותו דבר. שמעתם, ראיתם בבית, האם יש את הטקס של הבונה? מישהו יכול להסביר? כן. מה אתם מבינים? דניאל, כן, את אומרת. נגיד סבתא שלי, אצלה, אז אצלה הבונה זה כמעט כאילו, אצלה זה ממש חשוב. תרבות. אצלה זה, כן, אצלה זה חשוב. כי? כי ככה אפשר בבונה, אפשר לדבר, אפשר להוציא רגשות על מה שקרה בעבודה או על מה שקרה ככה. אפשר כאילו לקחת את זה למקומות שלנו, לדבר במשפחה. ואת יושבת מקשיבה או בצד הצעיר? אני גם יושבת במקשיבה וגם כאילו על הדרך גם מדברת וגם אומרת וגם משתפת. גם את שותה בונה? כן. באמת? אבל עם סוכר, כי זה יותר מדי מר. ואיפה אימא כל זה? את מספרת על הסבתא. איפה אימא? אימא גם. אימא, כן, אימא ואבא. הם גם חלק מהבונה. עכשיו, את יודעת, כי בהתחלה שמוזגים הראשון, קצת שופכים לצד. שאלת מה זה? עושים את זה? או שמת לב? אצלי סבתא שלי שופכת בכל הכוסות. כל מחזור כאילו? כן. כל פעם שמוזגת? סבתא שלי שופכת לכל הכוסות, אחר כך מה שנשאר היא... מנקה אותו עם זה, עם הבונה, כן. אז אחר כך מוזגת לה מחדש. ליאור, מעניין לשמוע ממך. כן, גם אצלנו עושים את זה. בונה, אבל זה, אנחנו עושים את זה רק בשבתות. וכאילו אנחנו עושים את זה לפעמים אצל דודה, לפעמים דודה בא אלינו ואנחנו עושים... זה כאילו... ולמה רק בשבתות? כי גודל זמן. לא, לפעמים כאילו זה לא רק בשבתות, אבל אני לא רואה את זה קורה כל כך הרבה פעמים. כאילו סגרו בחדר. אוקיי. יש עוד, אתם יכולים להרחיב בהקשר לבונה? תמיד שלא כל כך. אתם יודעים, בונה, בונה. אתיופיה היא המדינה הראשונה, שמה נמצא בכלל. בונה פעם ראשונה, גילו אותו באתיופיה. שמעתם על זה? שמעתי על זה. אני לא. אני לא שמעתי. עכשיו שמעתם, אוקיי. אוקיי, אז יש מישהו שרוצה להרחיב בעניין הבונה, בעניין הטקס. דניאל אמרה על המשמעות של בונה. יושבים, מדברים, לא מרחלים, נכון? חולקים רגשות. כן. חולקים רגשות, ומה היה, איך היה, מה אמור, לפעמים גם יכולים לדבר על משהו אחר, נכון? כן. ובעצם המשפחה מתאחדת סביב הבונה, נפגשים ומספרים סיפורים. אצלכם היה ככה? אצלנו גם עושים בונה, אני יותר יושבת שם, אני לא כל כך אוהבת לשתות. את הכנת פעם בונה להורים? הכנתי, כן. כן? כן. איך היה להכין בונה? בסדר. קשה? לא, לא קשה. אז איך, בואו תסביר לנו איך מכינים את זה ככה, במהיר. לוקחים את הפולים של הקפה, שרופים אותם על המחבת, מביאים בשביל הריח, מברכים, זה החלק שמברכים, מברכים, מברכים. ואיך את עושה? אחר כך לריח, לקבל את הריח. תבוא אליי, תבוא אליי. אחר כך טוחנים את הפולים, ומים חמים וקומקום, זהו. כמה זמן מחכה? כמה זמן צריך לרותח ככה שיהיה מוכן? אני יודעת עד שזה מבעבר, עד שאימא אומרת, שאימא אומרת. טוב, אולי ג'ו שסמל קטון גדי, לג'ות שבעלת שו יאווקו מסלן. נועה גדי בונה פלאון אמבטלו. זיתו לדגג ליג' בונה דפלת שנה, ምን ማድረግ እንዳለባት እንዴት ቡና የቡና ፍላል ሁኔታ እንዴት እንደሆነ ለማስረዳት መከራለች
בתקלה דניאלים שמתה תשועת על בונה, בית הסב, מהסבה הסביה, סימטן ימגלץ מדרק, הסבן ימגלץ מדרק, שגרם הונה דסתם מנקפל בית, מקפל ביתנו, בתלעי קייתו ביתנו בבזת זיהי בונה סנסרעת מפלה, ולעג'ו תשועה מן לזיהו, בזי סרעת נדלו, נווי גלץ עולננה, ስለ ቡና ያለው ትርጉም ምናልባት እነዚህ ልጆችም ሆነ ሌሎች በተስረዷቸው ጥሩና መልካም ነው እንላለን نحن اثمول مي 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 زختا بالاتجت مدينه اسرائيل بالاراديزيون ادن الينا ادن الينا شو اشتغل بباتي حدا ما زين לא, אני לא אמרתי, אני לא אמרתי. אתה אמרת? כי שמעתי חזק, כנראה גם אתה הצטרפת. לא, אני לא אמרת. אז מה אתה רוצה להגיד? לא, לא, לא נגדג לך? לא הרגשת כלום? לא. מה, לא הרגשת כלום? אז לא ראית? לא שמעת? לא. אני תמיד אוהב. אוקיי. אני לא יודע מזה. אז אוקיי, אתה לא ראית בתוכנית, מול? לא. אוקיי. אני עשבתי עד 12 בלילה כדי לראות את זה. בואי תספרי לנו איך היה, ומה זה אומר לך, מה המשמעות של זה, ככה תרחיבי. אני חושבת שעדן אלנה היא... אלנה. הם לא יודעים, הפרנג'ים לא יודעים, אז אלנה, אלנה, עדן, אלנה, בסדר? אני אגיד רק כדי, עדן, אז אני חושבת שהיא... אני חושבת שהיא כן צריכה להציג אותנו באירוויזיון, בגלל שהם... נחשוב שהיא כאילו האתיופית, שהיא כאילו אתיופית ראשונה שמייצגת אותנו באירוויזיון, ושאת האמת, אני חושבת שזה ייתן לעוד אנשים שהם כן רוצים לשיר, ושהם כן רוצים להצליח בחיים שלהם, ולא לשיר ומצוחת. את עקבת אחרי התוכנית? עקבתי, כן, עקבתי. ואיך היא בעצם עקפה את כולם? יש לה קול. מה מיוחד בה? הקול שלה. בהתחלה הוא חלש, נעים, רגוע, אחר כך... צועק? לא צועק, אבל היא מדגישה מילים. היא אחת שממש כאילו נותת את כל הלב שלה בתוך השיר. מה את לוקחת ממנה? מה את למדת ממנה? יש משהו שלמדת ממנה? שהיא לא מתבאשת, שהיא מראת עצמה, ושהיא מתמודדת, ושאפילו שהיא הייתה מועמדת להדחה, זה כאילו, היא גם ניסתה לראות באיזשהו מקום שהיא מועמדת, עדיין היא עשתה את כל הצעדים שלה. וכן, זה כן... כל הדרך שעשתה, זה נותן לך, מגבה אותך כדי גם, כדי להשיג מטרה כלשהי, כן, והוא גם, ואולי גם להיות זמרת בעתידי. זה בטוח. נועה. אני הרגשתי גאווה מאוד גדולה, כי אני חושבת שהאתיופים בישראל זו אוכלוסייה שהיא יחסית קטנה, כי אנחנו מיעוט. ועצם זה שאתיופית מייצגת את מדינת ישראל בתחרות עולמית, זה ממש גאווה וכבוד. ובמיוחד שזאת עדן אלנה, אני חושבת שהיא ילדה מאוד אינטליגנטית, ויש לה קול באמת מדהים, וזהו, כאילו גאווה, אני מרגישה ממש גאווה. אתה שומע, דניאל ונועה מספרות סיפור כזה מדהים, אני גם צפיתי אתמול, אני גם באותה מידה, יש, אמרתי. הלוואי שהייתה בת שלי, אמרתי, אפילו כי... כשאתה שומע סיפור כזה, מה זה עושה לך? לא מדגדג לך? מה זה אומר להיות? אני חושב שכאילו... כי אנחנו פה רואים נערה שהתמודדה מול המון המון צעירים וצעירות וזמרים ויפים ומוכשרים. אז עקפה את כולם וניצחה אותם והיא תייצג את מדינת ישראל. לא אומר לך כלום? לא. אני חושב שזה לא אמור להיות כאילו איזה משהו שצריך להדגיש אותו וזה. כי זה, כל הקטע בגזענות זה שאנחנו כאילו חושבים שאנחנו לא כמו כולם.
ואני חושב שכאילו... איפה ראית שאנחנו חושבים שלא כמו כולם? ראית פה במסגרת שלנו עכשיו? לא, במסגרת שלנו עכשיו לא. אני אומר, כאילו, יש את כל המקרים של גזענות וזה, והאפליות, וכל... זה מה שגורם לך, כאילו, לא להתפעל, אלא? כן, אני חושב שכאילו כל המטרה של זה, זה כאילו, כי חושבים שאנחנו לא כמו כולם, ואנחנו רוצים להראות שאנחנו כמו כל אחד אחר. וכאילו... אתה חושב שעשו לה טובה בגלל שהיא מהעדה? לא, אני חושב שכאילו... אנחנו, כן, צריך להתגאות בה וזה, אבל לא בגלל... זה מה שרציתי לשמוע. אבל לא בגלל שהיא אתיופית, כאילו. אנחנו צריכים להתגאות בה על זה שיש לה כל טוב, ואם אנחנו תמכנו בה מההתחלה, לא בגלל שהיא אתיופית. אוקיי, עכשיו, אני, לפחות אני מבין עכשיו, מה שאתה אומר לנו, כאילו כעדן, עלנה, לא משנה מליביה, מאמריקה, מאתיופיה, מהכפר או מהעיר, לא משנה, בתור בן אדם, כעדן עלנה, היא צליחה בכוחות עצמה. כן, זה משנה רק אם, כאילו אמרת מההתחלה, וואי, לזאת יש קול יפה, אני רוצה שהיא תנצח. לא בגלל שהיא כאילו, וואי, היא אתיופית וגם אני אתיופי, אז אני רוצה שהיא תנצח. אבל אפשר לחלוק את הדברים, כאילו, כן להגיד ש... גם אם אתיופי מייצגת את האירוויזיון, זה משהו חד פעמי. כאילו, במתי ראית אתיופי שמייצג את האירוויזיון ועוד בישראל? עכשיו, כאילו, אני לא אומר שזה לא משהו טוב וזה הישג, זה כאילו הישג לכל דבר, אבל אני חושב שזה כאילו, אין מה להתרגש מזה. אפשר להגיד שיש לה כל יפה, וגם אפשר להגיד שהיא כאילו, היא אחת ש... כן, אתה לא תראה, אתה לא תפגוש אתיופי שאחד שיהיה זמר. אני אחדד את, אני אמשיך את דניאל, אני אמשיך כדי שתעזור לנו. עכשיו, מאחר שאין לנו הרבה כאלה, אוקיי? אולי לא יצאו כאילו, מתביישים ואין אומץ וחוסר ביטחון ביניהם. זה שלא אין, אבל לא רואים. אז הבמה הזאת שראינו, במה יפה ונותנת גאווה, יכול לעזור לילדים, לבנות, לצעירות אחרות, יכול לעודד אותן, לדעתך? כאילו... כאילו, כי רואים אותה, כן, איכשהו אני מחזיר אותך, רואים אותה, ואלה שאין להם את האומץ. זה לא שאין להם, זה לא שאין להם ידע, וזה לא מקושר אותה, אבל... אין להם את הבמה אומץ, מתביישים, מתביישות וחוסר ביטחון כזה או אחר. אז שרואים כמו עדן, יכול לעודד אותם לצאת ולנסות. באופן טבעי, בלי שום קשר. זה... כעיקרון, כן, זה יכול לעודד אותם וזה, ולראות מישהו שהצליח וזה. אבל אני לא חושב שזה אמור לעשות את אותו אפקט בגלל שהיא אתיופית. טוב, ولا جوت انجليت ملكته مو قال ويت نبر بيرو مغبطو ساعته سلاك انا انجي ويتاچن نكتل نبر ل اسرائيل نوكلا حزبوان اجرو نوكلا يتمرطچو ايدن علنا የተሰማችሁ ስሜት ምን ነበር በየጠይቃቸው ነውና ዳንኤል በሚገባ ኩራት ነው እንኮራባታለን ጥሩ ምሳሌ ናት ብለው ሲሉ ሊኦር ደግሞ ቆይቶ እንዳስረዳን ከሆነ ኢትዮጵያ ዩዲስ መሆኗ ብቻ ሳይሆን ኤደን አለነ በሷነቷ የፈለገችው አገር ትምጣ እሷ በራሷ ጥረት በውቀቷ በችሎቷ ብቻ በዚህ ደረጃ መድረሷ መደነቅ ይገባታል እንጂ ኢትዮጵያዊት ስለሆነች ብቻ መሆን የለበትምና ብሎ ነው ለማስረዳት የሞከረን አኒ በሶፍ አኒ መፈከሽ שתחזרו לבית להורים ככה תשאלו קצת מה זה תרבות קצת שפה ובבונה או בבר מצווה או בתקסים אחרים תנסו להשתלב וללמוד קצת לעודד את ההורים כדי שיספרו לכם קצת סיפורים נגידי פרוגרמו בזיך גבדלל אברצ'ון סלקויאצ'ו פרוגרמצ'ן סלטקטטלאצ'ו נתלמדו
ከኛ ጋር አብራችሁ ስላመሻችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። በኔና በሊኦር በዳንኤል እንዲሁም በኑአስም እጅግ በጣም አመሰግናለሁ። በሚቀጥለው ፕሮግራም እንገናኛለን። እስከዛው ደህና ሁኑ።